בוקר טוב, מרגע, מה שלומך? בסדר גמור. כן? לא יכולה לדבר, אתה יודע, אבל זה כאלה. פנים חתומות עם משקפי שמש על פניה ישבה מרגול על ספסל החשודים, שומרת על שתיקה מול צלמי העיתונות והכתבים. פעם אחת נשברה בדיון ופרצה בבכי, כשפרקליטה הציג בפני השופטת את תמונתה כאסירה, שהודלפה לתקשורת.